טוב, אז מה קורה חברים? תראו, קרוב. מה זה? אוי. הנה. אומייגאד, מה זה הדבר הזה? אוקיי. טוב, אז היום מנחשים בובות בברול סטארס. אחרי זה, מתי שאני אעשה אפילו בובות, איך קוראים לזה? רובלוקס. טוב, אוקיי, מי זה? תכתבו בתגובות, 1, 2, 3, קרל, יפה מאוד, זה סקין שלו. טוב, מי זה? 3, 2, 1, וביחד איתי מיטה, יפה מאוד. זה, אני לא יודע מי זה, תגידו לי מי זה בתגובות. מי זה יותר דומה, לקולט או למורטיס? אני חושב שלקולט. למשל חבר של סער, ותעשו סאב לערוץ שלנו, להרפתקות סער ומעיין ולייק ומלא צפיות. אוקיי, אני חושב שזה קולט. חבר של סער, הוא חושב שזה מורטיס. תגידו לי, זה נראה כמו מורטיס? זה קולט אשכרה, זה קולט. טוב, תנחשו מזה 3, 2, 1, וספייק, יפה מאוד. אותו אני לא זוכר, תכתבו לי בתגובות, אני לא זוכר איך קוראים לו. נו, זה הוא, אבל אני לא זוכר איך קוראים לו. מברול סטארס, כן, אבל אני לא זוכר איך קוראים לו. מי זה? זה מברול סטארס? אתם בטוחים? אני לא יודע אם זה מברול סטארס. טוב, זה קל, זה קליל בטירוף. 3, 2, 1, אוקיי, נחשוב מי זה. 3, 2, 1. זה הוא, זה סקין שלו. סקין שלו. אני לא יודע מי הוא. זה הוא אותו דבר. אוקיי, זה מיליון. זה לא קשור. כן. אולי יש עוד מישהו. קוראים לו 3, 2, 1, אל פרימו. טוב, אני עושה רגע.